אייפון 8 ואייפון 8 פלוס. תוך מספר ימים הם כבר פה בישראל מהשקה העולמית. שאלתם את עצמכם פעם איך כמות כזאת ענקית של אייפונים מגיעה אליכם לצרכן? תצטרפו אליי ואראה לכם איך הדבר הזה קורה. אני נמצא פה עם איתי מחברת UPS, בעצם הוא יסביר לנו עכשיו איך כל הפלא הזה קורה. אז איתי, אפל שלחה לנו את כמות האייפונים המטורפת הזאת לישראל, איך זה מגיע בשניות לצרכן? תסביר איך כל התהליך הזה קורה. הסחורה למעשה מגיעה מחול במשלוח אווירי במהלך הלילה, נפרקת במחסני UPS, מסודרת, ממוינת על פי צבעים, גדלים, דגמים שונים. במהלך היום, בהתאם לצבר ההזמנות שמגיע מהמפיץ המורשה פה בארץ, UPS לוקחת את כל אחד מהמשלוחים, מרכיבה אותו בהתאם לדרישות, לצרכים, אורזת, מתייגת, כל הניירת הנוספת, חשבוניות, והדברים עולים על המערך הפצה של החברה. שליח UPS בסופו של דבר פוגש במהלך יום העסקים את הלקוח קצה ומוסר לו את המחשב. לא באמת שאלתם, נכון?